אתה מספר? מעלה, אולי צדקת. אולי באמת התחרפנתי. או שזו תרופה הזאת, כבר אדם מה לחשוב. לפחות חזרת לעצמך. טוב, הייתי מזמינה אותך אליי, אבל אני חייבת לעוף. קבעתי עם דודה שלי. אז אני מסיימת שם וישר מדברת איתך, סבבה? סבבה. היי, אבא. תגיד לי, אתה אמיתי? איפה האוטו? סידרנו הכל, תמיד יש איזה משהו קטן שפספסים. רגע, או! הנה זה. הנה. מערכת ההתראה של הסוללה כשהיא נגמרת לא הייתה במקום. חצי שנייה אני מסדרת את זה. סבבה, למה למי אני אראה את הזיות שלך חוסן? טוב, הגעתי לדודה שלי, נדבר. ביי. צוק צוקונת! היי, דודה אליות!